ציבור היקר ולכל הצופים העיקריים ולכל האחינו שלומנו בכל מקום שהם, רציתי להעביר מסר לרפואה ולהצלחת עם ישראל בכל מקום שהם, חיילי ישראל שמשמור אותם הגבולות, לאור המזג האוויר הקשה שעברנו, שיהיה בעזרת השם רק ישועות לעם ישראל. הנושא שנקרא לזה היום, זה הנושא שאדם, אפשר להכיר את האדם, את הפנימיות של האדם, דרך החינוך של הילדים שהוא נותן. איך שאדם מחנך, זה מראה על מהותו. ראו פניך לא פיללתי, אמר יעקב אבינו ליוסף הצדיק. אז ראיתי בספרים הקדושים שנים עברו, ראו פניך לא פיללתי. יעקב אבינו אמר, בטח יוסף הצדיק, החיצוניות שלו בסדר, הולך עם חליפה, עם כובע, אבל מי אומר שהפנימיות שלו נשאר בקדושה? אבל אמר יעקב אבינו, אם יוסף הצדיק יחנך את ילדיו בדרך של תורה, זה הסימן שבדי בנה ומעיד שהוא גם הוא בדרך הזה. אדם לא יחנך את ילדיו אם הוא לא בעצמו נמצא בדרך של עבודת השם. אם הוא מחנך יראת שמיים, זה מעיד על יראת שמיים שלו. אומר, או פניך לא פיללתי. לא חשבתי שפניך אומר, מסבירים ספרים, זה הפנימיות, פניך בלשון פנימיות, לא פיללתי. אבל הנה אלוהים יראה גם את זריך. ברגע שראיתי גם את זריך בדרך של עבודת השם, זה מעיד גם על הפנימיות שלך. חשבתי לפי זה להסביר. מה שכתוב הרב צדקה, אבל שלא מסביר, כתוב כי ידעתיו, למען שיצווה את בניו ובתו אחריו. אז רב צדקה אומר שם, מה זה אחריו? שמתי יכול בן אדם לחנך ילדים, אם הוא נותן דוגמה לילדים. אדם לא יכול לתת חינוך לילדים אם הוא לא מחונך. כמו שאומר שר התורה פריים קנבסקי, שמית, שאם אדם מחנך חינוך שפי וליבו לא שווים, אז המקל ישבר והוא לא ישבר. אדם צריך לחנך ילדים עם דוגמה. אומר, אחריו, קודם, איך תרצווה את בניו וביתו, אחריו, קודם כל אתה, אחרי זה הם. זה אומר הרב צדקה. אני חשבתי לפי מה שאמרנו קודם, ראו פניך אותו דבר, כי ידעתיו. אומר הקדוש ברוך הוא, מתי אני מכיר את מהותו של אברהם אבינו? מתי אני יודע שבאמת עבודת השם שלך, זה עבודת השם, וזה אני, זה מעיד עליך, למעלה שיצווה את בניו וביתו אחריו. אם אתה מחנך את ילדיך ואת ביתך בדרך עבודת השם, זה כי ידעתיו, זה מעיד עליך על עבודת השם. מרצון שנזכה כולנו, שהפנימיות שלנו, החיצוניות שלנו, יהיה כאחד לעובדו ולבב שלם, עד ביאת גואל צדק, אמן.